כן, הרב. מידות הראייה, אהבה. מידות הראייה, אהבה. א', אהבה. שני הסעיפים הראשונים הם אהבה ואמונה. כידוע, רבינו הרב צודה השתמש בביטוי הזה, שני האלפים, בתור יסודות. באמת אלה שני הסעיפים הראשונים, ככה יצא מן השמיים, אהבה ואמונה. קודם אהבה ואחר כך אמונה. שני האלפים. כמובן זה לא המצאה שלו. זה כתוב באורות התחייה. ג' באורות ישראל ד' ב' שאלה הם היסודות לדברים. לפעמים חכמים ולמעלה בקודש נביאים רואים צורך לקבוע עיקרים. בסוף הגמרא מכות כתוב שיש תרי"ג מצוות, בא דוד העמידם על 11, ישעיהו על 5, על 6, מיכה על 3, מה השם דורש ממך כי אם לעשות משפט ועבד חסד ועצנע לרד עם אלוקיך, מה חבקו כמידן על 1, סדיק במונתו יחיה. כמובן זה לא אומר שהשאר לא קיים פתאום. כפי שמסביר המהר"ל בנתיב האמונה, וגם ספר הכוזרי, כמה, מה? רק אהבת חסד, עשות משפט ועצי הלכת. הוא אומר ספר הכוזרי, יש אדם חולה, אי אפשר להציל את הכל. אז נציל את המינימום. יש מאמר וגם עיקרים. הרמב"ם קבע 13 עיקרים, והשאר לא צריך להאמין, ודאי. אבל הרמב"ם החסידות סבר שאלה פיקוח נפש. אם נציל את אלה, דרכם גם נציל את השאר. ורבי יוסף אלבו 3, שכמובן כוללים את 13 של הרמב״ם, ורבי שמעון בן סמך דורן 26, שכוללים, מרחיבים את דברי הרמב״ם. במאמר עיקרים שבמאמרי הראייה, הוא מדמה את זה לאדם שעבר תאונה קשה וצריך לטפל בטיפול נמרץ,
ויש הרבה נזקים. אבל קודם צריך לטפל באיברים שהחיים תלויים בהם. אחר כך, כשנגמור, נטפל בשאר. אבל קודם צריך לטפל במה שהוא פיקוח נפש מיידי. ומתוך כך גם נגיע לשאר. זה כמו צבא שחייב לכבוש יד מבוצר, אז הוא מחפש מקום שאפשר לחדור, ומתוכו לפוצץ את כל היעד המבוצר. אז הרב קוק כתב שהיסודות הם 2 4, אהבה ואמונה. 4, תורה ומצוות. מתוך אמונה יש מצוות, מתוך אהבה יש תורה. הרדב"ז נשאל מה הם עיקרי אמונה שהוא מקבל, אמר מה זאת אומרת? צריך להאמין בכל. מי שמאמין בכל חוץ מפסוק אחד, זה חמור מאוד. ודאי הוא צדיק הרדב"ז. צריך להאמין בכל. אבל בפיקוח נפש צריך לצמצם. אולי זאת הסיבה גם שהאריז"ל התנגד שיאמרו את הפיוט יגדל, שבנוי על 13 מידות. אבל בפועל זה כן בסידורים. וכולנו אומרים. זו אחריות גדולה מאוד לקבוע מה כרגע פיקוח נפש. פיקוח נפש, אהבה, אחת ישראל, אחדות ישראל, חוזרים להיות עם, ואמונה, להעמיק בענייני אמונה. האם זה מקרה ששני אלה, אהבה ואמונה, הם בתחילת האלף בית, קודם אהבה, אחר כך אמונה? זה לא מקרה. אין מקרים בעולם. כמו ששואלים, האם השולחן ערוך כיוון שהלכות נטילת ידיים זה יהיה בסימן כנח, והדלקת הנר, שבת, בסימן רס"ג, כי רס"ג לחם נגד הקראים שאסרו להדליק נרות שבת, והלכות שופר זה בסימן תיקו. מסתבר שרב יוסף קרא לו כיוון אחר. אלא מן השמיים גלגלו. על כל פנים, בדורות האלה, יסוד הכל הוא אהבה ואמונה. קודם אהבה, אחר כך אמונה. כי אהבה זה תורה, ואמונה זה מצוות. קודם תורה, אחר כך מצוות. אהבה, זה גם אהבת השם. מה זה גם? זה אהבת השם, ומתוך כך אהבה שכל מה שבא מהשם. כי מבואר בחוברת, במאמר של רבינו הרב סיודה,
על הרב קוק, ששכחתי את השם. שם הוא מתאר את תכונותיו של הרב קוק, והתכונה הראשית שלו הייתה אהבה אמונה בשם. אהבה קו אמונה. ומתוך אהבת השם, אהבת התורה, אהבת עם ישראל, אהבת ארץ ישראל, כל אלה הם סניפים של אהבת השם. זה המאמר המרכזי שנכתב בעולם על אישיותו של הרב קוק. אם מישהו זוכר את השם, אנא אשים בצ'אט. אז אנחנו מתחילים באהבה. אהבה צריכה להיות מלאה בלב, בכל. צריכה. כמובן, פה מיד יש שאלה. איך אפשר לצוות על אהבה? איך אפשר לצוות על רגש? תשובה. אהבה, לפני שהיא רגש, היא שכל, היא הבנה, היא הכרה. מתוך שמכירים אוהבים. רמב"ם הלכות יסודי התורה, פרק ב' הלכה א', מתוך שהאדם מכיר שהקדוש ברוך הוא לילה לילה לילה, הוא מתאהב בו. וגם הרמב"ם הלכות תשובה, פרק י', אותו דבר. כפי ההכרה, האהבה. ככל שיש, אומר הרמב"ם, הכרה, יותר יש אהבה. בהספד, על הרב קוק, רב אחד אמר, שהוא היה מלא מלא אהבת ישראל, והאהבה הזאת העבירה אותו על השורה. כלומר, עבר את הגבולות. הגיב רבנו הרב סיודה, שהרב קוק לא הייתה לו אהבת ישראל. הייתה לו הבנת עם ישראל. ומתוך ההבנה, הוא אהב. גם בין אדם לחברו לפעמים, לא אוהבים אחד את השני כי לא מכירים. אפילו בני זוג שנשואים שנים שנים, הם לא מכירים את הפנים של השני. אז אי אפשר לצוות על רגש, כמו אהבה. אבל אפשר לצוות על שכל, כמו אהבה. יש צד שכלי, יש צד רגשי. יש גם צד אימוני. אז אם כן, כדי לאהוב, צריך ללמוד על אהבה. צריך ללמוד על אהבת השם, על אהבת עם ישראל, על אהבת הבריות. מתוך שלומדים, מכירים, אוהבים. וזה בדיוק מה שיש פה, בפרק הזה על אהבה. בירורים לימודיים. זה גם ראינו בפתיח אל המידות. זיכוך המידות בדרך הדעת, הוא קודם לזיכוך בדרך הרגש. יש הרבה מצוות רגש. ושמחת בחגיך, ואני לא שמח. אתה צריך להבין, ללמוד,
למה להיות שמח? ואז, עזרת השם, תהיה שמח. איך אפשר לצוות על הרגשות? אפשר לצוות על מחשבות שמביאות לרגשות האלה. איך אפשר לצוות על מידות? אהבה. זה גם פעולה, זה גם מידה טובה. מידת האוהב. איך אפשר לצוות על מידות? אפשר לצוות על פעולות. אל תכעס. אבל איך אפשר לצוות על אדם? אל תהיה כעסן, כעסן בפנים. הוא כזה. תשובה. אפשר לצוות. שילמד ויתעמק. ומתוך כך יופי מידות טובות. לכן הרמב״ם מכנה את המידות הטובות דעות. הכרות. הכרה, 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 שהיא מתעצמת עד שהיא נפכת למידה טובה. הסברנו את המילה הצלחה. לא הסברנו את המילה אהבה. אהבה, קשר, שייכות, דאגה, אחדות. אמרו דורשי רשומות שאהבה בגמטריה אחד. 13. זה להרגיש, להכיר את האחדות, את המשותף. אדם אוהב את עצמו, אז הוא אוהב מה שדומה לו. יש איגרת של הרב קוק בנושא אהבה עצמית, אגואיזם, אינדיבידואליזם, מטריאליסטי קיצוני. רק אני קיים. כמובן, זה לא התורה, אבל הרב קוק כדרכו אומר, אין לך דבר שלא מקום. גם האינדיבידואליזם, שהאדם מתרכז על עצמו, יש לזה מקום. הכיצד? אוהב את עצמו, נכון. אז גם את אשתו, כי זה חלק ממנו, נכון. גם את בניו, כן, כן. אם כבר הגענו לזה, גם משפחתו, כן. אז גם את הקהילה, כן. גם את העם, כן. גם כל כדור, כל המין האנושי, כן, או, נו, כבר הגענו לזה. עוד קפיצה, ונגיע לכל היקום. כלומר, האינדיבידואליזם זה אהבת האני. אבל צריך להרחיב את האני. שאני זה גם אשתי, וזה גם כל עם ישראל, זה אני. זה היה כדי להסביר הגדרה של אהבה. אחדות. שאנחנו אחד. אהבה צריכה להיות מלאה. מלאה בלב מלאה. נכון? אמנם גם אהבה חלקית. זה אהבה. אנחנו לא שוללים. אבל אהבה צריכה להיות מלאה. שאדם כולו אוהב את הנאהב. דוגמה לזה, אהבת השם.
מוכל אבך, מוכל אשך ובכל מועדך. בכל רבך, בכל עולמך הפנימי, ביצר הטוב וביצר הרע, כלומר לדחות את היצר הרע, להגביר את היצר הטוב, ובכל נפשך, אף נותן את נפשך, ובכל מודיך, ובכל ממונך, שגם המון זה חלק מן האדם. יש אדם שממונו חביב עליו מגופו. זה המובן מלאה. כמובן, אהבה חלקית זה יותר טוב מכלום. זה חשוב מאוד, אבל זה חלקי. ואדם צריך להיות מלא אהבה. שמה תאמרו, אז הוא מוחק את עצמו. אם הוא כולו אהבת האחרים, אז מה יהיה איתו? האם האדם חייב למחוק את עצמו? ודאי שלא. גם הוא חלק מההוויה, מהיקום. מהכל. ודאי, אני אוהב את עצמו. במיוחד, הרי כתוב, אהבת לרעך, כמוך. סימן שאדם צריך גם לאהוב את עצמו. יסוד אהבת הכל, זה בגלל הניצוץ האלוקי שיש בכל. אז גם באדם יש ניצוץ אלוקי. אז הוא צריך לאהוב את עצמו. אם לא אוהב את עצמו, הוא כפוי טובה. כי לא אומר לקדוש ברוך הוא, נתת לי את עצמי, אבל, זו מתנה גרועה. חוצפה גדולה מאוד. כפיות טובה. לכן אדם צריך להיות שמח בעצמו ולאהוב את עצמו. אהבה צריכה להיות מלאה בלב לכל. לא הסברנו מה זה לב, ולא הסברנו מה זה לכל. טוב, נשאיר את זה לפעם הבאה. שלום. תודה רבה רב.